לא עכשיו מותק, אנחנו באמצע הפעילות. לא עכשיו מותק, אנחנו באמצע הפעילות. איזה שקט פה. אחי, בוא נעשה את הקפה. איזה שקט פה. אחי, בוא נעשה את הקפה. גיסנו! קלוט את הפרגי! גיסנו! קלוט את הפרגי! גיסנו! קלוט! ממי! לא יכול לדבר! הגזרה פה חמה אש! ממי, אני לא יכול לדבר! הגזרה פה חמה אש! ממי, אני לא יכול לדבר! הגזרה פה חמה אש! בוא נעשה את הקפה. לא עכשיו מותק. ממי, אני לא יכול לדבר! הגזרה פה חמה אש! לא מאמינה, גייסו לי אותו! לא מאמינה, גייסו לי אותו! אל תדאג חמודי, אבא יחזור בשלום. אל תדאג חמודי, אבא יחזור בשלום. תעזוב את השיער של אחותך! תעזוב את השיער של אחותך! ממי, השתגעתי, תחזור! ממי, השתגעתי, תחזור! ממי, השתגעתי, תחזור! ממי, השתגעתי, תחזור! מותק, חזרתי! מה יש לאכול? קראת ילד! הולכת לישון! כל הכבוד, כל הכבוד.